You can't be videoing this. This is still up. You're allowed to video it. האמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, לכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים, במערכות העם, לכל אנשי קהילת המודיעין, הביטחון ואנשי המשטרה, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. לכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור, לזכור עם ישראל להתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים, בחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש, אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל, לדור דור. הוא הכי חזק בגן, אבל יש לו סוד אחד שפחד הוא לגלות, שהוא כל כך מאוהב באחת הילדות. אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למים בשבילו כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן יש הרבה חבורות, יש כאלה נחשבים, יש כאלה שפחות, אבל מי לא שמע על גופי הנדנדות, מרים להם כפיים, מלמדים אותם לגלה למים בשבילו
ששוב בחר, חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן. אמרו לי שהם רק קפו דירה מעבר לענן, אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים. אני אוהב אותך, למרות ששוב ושוב תרגלו את המילים באתון, בחיסיון הלילה, במקלחת הצבאית מול הראי המלוכלך, מבזבזים את הרגעים שנשארו להם לישון. הם לא ייסעו לטיול אל המדבר והרוח. התקליט הבא של פוליקר עבורם לעולם לא יולחן. 100 שנות בדידות יישאר פתוח. הם לא ידחו למועד ב' כבר שום מבחן. לובשים את מדי האבן, עומדים תמיד בדום. המחלקה תעבור לנוח. היא לא הולכת לשום מקום. כשהם מתים, אנחנו זוכרים את מי שהם היו. אבל הכאב האמיתי הוא בגלל מי שכבר לא יהיו. לא ייוולד להם אף פעם שום ילד, ולא ילמד ללכת, ובעיקר לא ליפול. הם לא יודיעו שיגיעו, ולא יודיעו שלא. ואל תשאירו להם שום דבר לאכול. הם כבר לא ישקרו שהכל בסדר. הכסף מספיק ולא צריך כלום. מכל הגדוד, רק הם לא יחזירו ציוד. אל תתאגי אמא, הם לא ילכו לאיבוד. הם לא ילמדו, לא באוניברסיטה, לא בישיבה ולא בפקולטה של החיים. למרות שכל כך הרבה דברים עוד יש להם לדעת, בעיקר על עצמם. אנחנו זוכרים את מי שהם היו, אבל הכאב האמיתי הוא בגלל מי שכבר לא יהיו. אני ארצה שתלכו, בוא
ויתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא תברח חירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. אמן. בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהיה שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים, כהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות חיילי צבא ההגנה לישראל, ולוחמי המחתרות שנפלו במלחמות ישראל, לכל הלוחמים במערכות העם שחירפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים וארגוני הטרור. בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. נא לשבת.